חברת הכנסת שלי יחימוביץ', בבקשה. טוב, אני רואה במינוי הזה זלזול גדול מאוד בציבור וזלזול בנו ובוועדה הזאת. אני רואה איזה מעילה מעילה בהלכי הרוח בציבור, בציבור כולו, בטח מצד מועצת הרשות השנייה, שיש לה כאן תפקיד ציבורי מכריע, והיא הייתה צריכה לשים את המחסום בדלת. וגם מכל זווית שאנחנו לא מסתכלים על זה, אנחנו רואים את המינוי הכי בלתי ראוי שהיה אפשר להעלות על הדעת לתפקיד יו"ר דירקטוריון חברת החדשות של ערוץ 10, תפקיד רגיש, תפקיד מפתח בחברה הישראלית, תפקיד שדרושה לו מיומנות גבוהה ביותר, נראות ציבורית ראויה, והחל מהרגע שהמינוי האומלל הזה התחיל להתגלגל, אנחנו פשוט כאילו באופן אוטומטי כבר נשפחות עוד ועוד ראיות לזה שמדובר במינוי בלתי ראוי בעליל, מבחינה אישית, פרסונלית, מבחינה ציבורית, אפילו הפרט המביך הזה של זיוף השכלה, בגלל פרט כזה חברת כנסת מישראל ביתנו מצאה את דרכה החוצה מהכנסת. זה החומרה של העניין, ולזה מצטברים עוד ועוד פרטים שאני אפילו לא רוצה להעלות אותם פה, כי לא נעים לי. לרבות פרטים מהתנהלותו האישית. איך אתם מעיזים בכלל לאפשר בשורה של הצבעות ותיוחים מינוי של אדם כזה? איך אפשר להפקיד בידיו את אחד משני הערוצים המסחריים? ותתביישו לכם בכלל, יתביישו כל מי שהעלו על דעתם את רעיון המינוי הזה מלכתחילה, וכל מי שאפשרו לו לקרות בדרך. הפקדתם ערוץ מסחרי חשוב, טוב, שעושה עבודה עיתונאית מדהימה ואמיצה. הפקדתם אותו בידי אדם שהוא משרתם של אדונים, אדם לא ראוי. ולסוגיית הגזענות, שבכל זמן מהירים לי שהעיקר זה כל מה שאמרתי עד עכשיו, ההתבטאות הגזענית זה עניין שולי. אז בעיניי ההתבטאות הגזענית היא לא עניין שולי, אלא עניין ראשי וראשון במעלה. אנחנו יודעים שהוא אמר את הדברים, כל מי שבא לכאן ומספר על עדויות סותרות וכן הלאה, מבין בדיוק למה העדויות סותרות. ויודע שיש שם אנשים שלא רוצים מטבע הדברים לצאת נגד מי שהם מייצגים אותו. והדברים שנאמרו הם חרפה ובושה, ואני רוצה להביע כאן צער רב מאוד. אני מקווה שעוד נצליח לסכל איתן את המינוי הזה. אני גם חושבת שהוועדה, כיוון שהוא מונה בין היתר בהצגת יתרונותיו, הוא ציין את קשריו עם השלטון, אני חושבת שהוועדה צריכה להוכיח שלאיש לא רק שאין קשרים עם השלטון, ובטח לא עם הכנסת, אלא שהוא לא יקבל אצלנו דבר וחצי דבר. זה באמת באחריותך, כי אתה יושב ראש הוועדה. ואני עדיין מאמינה שאפשר לסכל את המינוי הרע והמביש הזה. ואני רוצה להגיד לחבריי פה משס, אשתדל לדבר בעדינות, כי מי שיושבים פה, איציק כבר הלך, הוא יצא לרגע. איציק ואיגל, אני יודעת שזה בנפשך, אני יודעת שאתה מוביל את המאבק. אני כן רוצה לומר שאתם החמצתם פה הזדמנות. למה החמצתם? כי המינוי כבר נעשה. החמצתם הזדמנות לייצר קו פרשת מים מאוד מאוד דרמטי, שאם אתם הייתם מפעילים את כל הכוח, אני לא אומרת שתפילו את הממשלה. אני אומרת ששותפה קואליציונית, בסדר, אז אני לא מרחיקה לכת, אני אומרת ששותפה קואליציונית כל כך חשובה ומשמעותית, יש לה קצת יותר כוח ממה שאתם הפגנתם, ויכולתם ללכת עם זה עוד כמה צעדים קדימה. אנחנו באמת ובתמים עד הישיבה האחרונה אמנו שהם רוצים את חקר האמת. אז שנייה, רגע, תן לי לסיים, תגיד את כל מה שאתה רוצה לומר. אני כן רוצה לומר שאני מאוכזבת מכך שלא הפעלתם את מלוא כובד משקלכם. ושים לב, אני לא אומרת תפרקו את הקואליציה, אני אומרת תפעילו את מלוא כובד משקלכם, וזה לא מלוא כובד משקלכם, כי זה ההבדל בין לתת להתבטאות הגזענית המכוערת הזאת להחליק, כמו עוד הרבה התבטאויות שהיינו עדים להם, לבין לייצר קו פרשת מים דרמטי, שהחל מהרגע הזה לא יקומו עוד מי שיבואו ויקראו לציבור שלהם במדינת ישראל צ'חצ'חים ובהמות ופלנגות ומשתתחי קברים ומנשקי מזוזות ושאר ביטויים
מחרידים ומבחילים ששוב ושוב הם נאמרים, ויכולתם כן לייצר את קו הגבול ולומר, הנה, אנחנו, שס, מנענו מינוי של אדם שיעז להוציא מפיו את הדברים האלה, מנענו מינוי שלו למשרה רמה. במקום זה, אנחנו רואים התמסמסות, ואני חשה צער על כך שהוחמצה ההזדמנות הזאת. תודה.